זו הצביעה, לפני הצביעה, שימו לב, הכל פה לא נראה טוב. כל החלל של המטבח יהיה צבוע לאחר מכן מצבע כזה. ערכי קרמיקה מאוד ישנים, משנות ה-80. ויהיה צבוע ללבן, לבן מבריק, באמת כמו חדש. אז אנחנו נמתין ובאמת נראה את הסרטון לאחר מכן. אז בהצלחה ובוקר טוב ועבודה נעימה.